ויסקר לפרנטס. קיליה ג'ונס מקבל בתזמון מצוין, במיקום מצוין, וגם מניח את הנקודות, פתיחה טובה לגלבוע. קיליה ג'ונס, יש לו יתרון גובה ברור שם על ווקמן, מסתובב עליו, טכניח בקלילות. טכניקה, אני רואה אותו מ-day one. הוא קלע את השלשות האלה בחולון, שם זה היה מדבק, פה אני לא רואה את זה בינתיים. תראה את קיליה ג'ונס מנטר לשמיים. בוא נראה את זה שוב. כן, בריימו נרדם שם, היה עסוק ולהסתכל על הטבעת, אולי הוא היה בטוח שאיזה גארד ישים עליו גוף. פרנטס עובר את דוברת, אבל דוברת מספיק ארוך כדי למנוע ממנו זריקה נוחה. עוד ניסיון מרחוק, גם זה בחוץ. שלושה ריבאונדים בהתקפה. שעם בעיות הריבאונד, אני אזכיר לך שבעונה הקודמת, בשעונה גם לפני זה, בריימו ביחד עם תומאס, בסואס שחק במשחק במנרסה 41 דקות. הייתה הערכה 41 דקות. לירושלים יש בעיה עם בקה פוינט גארד. הוא פשוט מכונת חיסול. בינתיים אני יכול לבשר לך שפרנטס עם שלוש עבירות, קיליה ג'ונס חצי מרחק, מה? קשה לרקוד מול אגבונו. בינתיים. אביבי. קיליה ג'ונס עולה פה לתקרה. זה לא היה ברבע הרביעי, אבל אם אתה קבוצה גדולה וקבוצה צמרת והפסדת בשבוע שעבר בליגה, אתה חייב לנסות ולחזור. מה, קיליה ג'ונס עושה פה דברים ענקיים. מעיין. התקפה תקועה, קיליה ג'ונס מרים שלשה וקובר אותה. סוף לריצה. דקה אחרונה, אלפרין אם יש סל, רוצה פסק זמן. קיליה ג'ונס, תראה את המהירות המסחררת שהוא עובד בתוך הצבע. סל ענק.